חילופי המעלומות בין משרדי השיכון והאוצר סביב סוגיית הדיור הציבורי ממשיכים לצבור תאוצה על רקע המתיחות הפוליטית בין השרים. בקדנציה האחרונה נבנו להם 6 יחידות דיור, עד עכשיו עברנו את ה-2,000 עם מיליארדים, אבל מי ששלח אותם יודע איזה, זה בסדר. בזמן ששר האוצר נאלץ להתמודד עם זכאי הדיור הציבורי שקטעו את דבריו, אנשי משרדו טוענים שמשרד השיכון מבזבז את הכספים שהוקצו לדיור הציבורי. על אף הקצאת התקציבים, תור הממתינים לדירות דיור ציבורי גדל, כתבו למנכ״ל משרד השיכון. סתירה הזאת מעלה בינינו את החשש לניהול לקוי ולא שוויוני של תור הממתינים, שאיננו עומד בכללי מנהל תקין, ולהליך רכש דירות לא יעיל שגרם לבזבוז כספי ציבור. לא הוצגה גם שום תוכנית רצינית מצד משרד. כלומר, מבחינתכם התוכנית של גלנט היא לא תוכנית רצינית? אחד כן, ושתיים אני אפרט למה. כן היא רצינית או כן היא לא רצינית? כן היא לא רצינית. ובאוצר מספרים גם לאן הלכו כספי משרד השיכון. 48 מיליוני שקלים לפרויקטים קהילתיים, חוגי כדורגל, הדרכות הורים, קורסים לפסיכומטרי ועוד. 7 מיליון שקלים לטובת הקמת מעלית בכותל, ושניים נוספים לשיפור התשתיות במקום. 2 מיליון לתוכנית חשיפת עתיקות בירושלים, ועוד מיליון ורבע. לטובת עידוד העברת שגרירויות לירושלים. הטענות שלהם על בזבוז כספים הן טענות מקוממות. הן מקוממות כיוון ששוב יש ניסיון לסכסך חלש בחלש. לבוא ולהגיד סדרי עדיפויות של משרד הבינוי והשיכון הם סדרי עדיפויות מעוותים, הטענה הזאת היא טענה מקוממת. את מחול השדים הזה החל מנכ״ל משרד השיכון שתקף את פקידי האוצר במכתב שפרסמנו כאן לראשונה. המנכ״ל עומד בראש צוות שדן ביישום תוכנית הדיור הציבורי שיזם השר גלנט, מבלי לתאם אותה עם שר האוצר שהוא במקרה יושב ראש מפלגתו. התוכנית שאנחנו משיקים היום היא בעיניי תמצית של הערבות ההדדית. לגור בכבוד זה לא סיסמה, זה ערך. סגן שר האוצר יצחק כהן נכנס הערב לתמונה וינסה לפשר בין שני המשרדים. עד שזה יקרה, זכאי הדיור הציבורי ימשיכו להמתין.